ערב טוב, חג שמח וברוכים הבאים לאצטדיון גרונדמן. בדרך כלל בפתיחת המשחק אנחנו מספרים לכם קצת על הסטטיסטיקות של שתי הקבוצות במחזורים האחרונים, אבל כשרמת השרון כבר הבטיחה פחות או יותר עונה נוספת בליגת העל, ובצד השני הפועל פתח תקווה כבר מתכוננת לשנה הבאה בליגה הלאומית, לנו נשאר רק להתעסק במכנס של גילי לנדאו ולקוות למשחק כדורגל טוב. כדור ארוך לכיוונו של ליפקה, ליפקה לא מצליח להשתלט אבל זוכה בכדור. עכשיו אוסטווינד, אוסטווינד בועט! ניסיון ראשון ומסוכן מאוד, אור אוסטווינד. גיא ליפקה בכדור ארוך לכיוונו של דמיאנוביץ' במאבק הזה עם דניאל אדו. אוסטווינד בא לעזור. אוסטווינד מול אדו. שליטה טובה, כדור טוב לדמיאנוביץ', הנה הסיבוב של דמיאנוביץ', סניר דור יוצר פעם אחת וברוך דגו לא מצליח להגיע לריבאונד והפועל פתח תקווה נחלצת. דגו מוריד למסודי, יפה מאוד, פסר בצד שמאל. דגו נכנס לרחבה, דגו, דגו גם בועט, סניר דורי עודף, הכדור גם פוגע במשקוף, עדיין נמצא בתוך תחומי המגרש, ועכשיו דניאל אדו מרחיק אותו החוצה. ארמון בנעים, שוב בלילתי, במרכז המגרש. לורן בנארי, יפה מאוד, לורן בנארי משתחרר. לורן בנארי גם בועט, גל ניר עודף, ו... הכדור רק במשקוף, ומי בועט אותו לשם? אור פישביין שנכנס לפני 4 דקות. מול שער חשוף ברגל ימין, זה צריך להיות 1-0 להפועל פתח תקווה. מסודי משאיר יפה מאוד לאוסטווינד, אוסטווינד יש לו רגל שמאל טובה, אוסטווינד בועט, הכדור הולך למשקוף ומגופו של סניר דורי יוצא החוצה. שוב אוסטווינד, עוד ביתה שלו, הפעם הוא כבר מכניע את סניר דורי אבל לא את הקורה, וזה רק קרן לרמת השרון. פסר למסודי, אבי סופר משאיר למסודי, דגו, הנעת כדור טובה מאוד של רמת השרון. ברוך דגו מקפיץ לדמיאנוביץ' בתוך הרחבה, דמיאנוביץ' מנסה להעביר רוחב, הכדור מגיע למסודי, האם זה הראשון של רמת השרון? לא! הכל עשתה נכון רמת השרון, התקפה מצוינת, דמיאנוביץ' משאיר למסודי, שעושה הטעיה אבל ברגל שמאל בועט חלש, והכדור יוצא החוצה, ההזדמנות הכי טובה במשחק של רמת השרון. משה אבוטבול, דמיאנוביץ' למשה אבוטבול, משתחרר מהגלישה הזאת של אייל שן. אוסטווינד מבקש, הכדור הולך למסודי, מחזיר למשה אבוטבול והכדור הולך החוצה. עוד הזדמנות ענקית לרמת השרון. אורי כהן לגיא צרפתי, ארמון בנעים עכשיו מקבל את הכדור, משאיר לגיא צרפתי, מקפיץ לפישביין, אין שם נבדל, יש שם שער, סוף סוף כדור ברשת, 1-0 להפועל פתח תקווה, דקה 63, גיא צרפתי שנכנס כמחליף לפני 3 דקות, מבשל לפישביין עוד מחליף, וזה 1-0 ללבנים, 1-0 להפועל פתח תקווה. 72 דקות של כדורגל, יניב לוזון עם כדור הקרן של הפועל פתח תקווה, הכדור עולה גבוה, גל ניר מאגרף עד לאורי כהן, אורי כהן פועט בנגיעה, פישביין מנסה עם העקב, זה לא היה רחוק לשני של הפועל פתח תקווה ולשני של פישביין במשחק. דגו, גם דמיאנוביץ' וגם אסף אפרים בתוך הרחבה, אסף אפרים בועט, ומי שמפקיע הוא בן שושן שגם הוא נכנס כמחליף לפני 7 דקות. ברוך דגו הגביע, דמיאנוביץ' ואסף האפרים עשו המון בלגן, הכדור נעדף עד לבן שושן שבן הגיע בעת לפינה הרחוקה, וזה 1-1. פישביין מצליח לעצור, ארמון בנעים מאחוריו, עכשיו הוא רואה אותו, הכדור אליו, גיא צרפתי מכניס לארמון בנעים, האם זה השני של פתח תקווה? גל ניר שם את היד ועודף את הכדור לקרן. משה אבוטבול ניסה למסור איפשהו לברוך דגו, לאסף האפרים, זה יצא באמצע. עכשיו אסף האפרים
לדגו, עובר את סטולר, פנדל לרמת השרון. אסף אפרים יכול להליבות, עדיף למסור לדגו, וכמה שהוא צדק, דגו עושה את היחד, סטולר שם את הרגל, ארז פפיר קרוב, ארז פפיר מסמן על הנקודה הלבנה, פנדל לרמת השרון. ברוך דגו מתכונן לבעוט את הכדור, הנה השריקה, הנה הריצה, הנה הביתה, הנה גם השאר, מהפך כאן באצטדיון גרונדמן. ברוך דגו בדקה 81 קובע, רמת השרון 2 הפועל פתח תקווה 1.